נדבר על הפרט של קריאת ים סוף. ביטול כל כוחות הטבע. המצרים רודפים אחרי עם ישראל, מגיעים לים, והים לפניהם והמצרים אחריהם בסכנת מוות. ואז נעשה נס הגדול, הים נבקע לשתיים. מיליונים עוברים את הים ביבשה, וכשהמצרים נכנסים אחריהם, הים נסגר להם והם טובעים. נס פלאי ביותר. איפה יש לנו את זה? מבואר באגרא העניין הוא כזה. כשבני ישראל יצאו ממצרים, היה שני מטרות ליציאת מצרים. המטרה האחת, להציל אותם מהשיבוד הקשה שהמצרים היו משתעבדים בהם. כמו שכתוב בהתגלות האלוקית של השם יתברך למשה רבנו. ויאמר אדוני ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוגסיו, כי ידעתי את מכאוביו, וארד להצילו מיד מצרים, ולהעלותו מן הארץ ההיא אל ארץ טובה ורחבה, אל ארץ זבת חלב ודבש. אז זו מטרה ראשונה, להוציא אותם מהצער שלהם. ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוגסיו, כי ידעתי את מכאוביו. מטרה שנייה, כתוב שהשם ברך אמר לו, כאן בהמשך, פרשת שמות פרק ג' פסוק י' ב', ויאמר כי יהיה עמך, וזה לך עוד כי אנוכי שלחתיך, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. איזה הר זה? כתוב בתחילת העניין, ומשה היה רואה את הצון חותנו כהן מדיין, וינהג את הצון אחר המדבר, ויבוא אל ההר האלוהים חורב הזה, הר חורב, הר סיני, שבו ניתנה תורה לעם ישראל. זה המטרה השנייה, שבני ישראל יקבלו את התורה. הוא אמר לו, בעוד 50 יום אחרי יציאתם ממצרים, יהיה מעמד מתן תורה. והמטרה הזאת מטרה יותר חשובה מהמטרה הראשונה. כך אומר בספר החינוך, בפרשת אמור. המטרה המרכזית של יציאת מצרים זה לקבל את התורה בהר סיני.